אנחנו כאן, בפגיעה בשמיר, מדברים לא רק על הישרדות, אלא על איכות חיים. זה לא רק להציל את החיים, זה גם לטפל בנפש של התינוקות ושל ההורים. הטכנולוגיה עם הגישה ההתפתחותית בתוך חדרים בודדים יהפכו את המקום הזה מ-100 ימי לחימה לפג ל-100 ימי רוגע, גדילה, שלווה. זה הדבר הכי חשוב, אנחנו יודעים שזה הכי חשוב. הם צריכים את השקט, אבל צריך שיהיה לזה מקום. החדרים הבודדים מבחינתי זה הגשמת חלום.